היי, זה יונתן מפרויקט ונוס. את או אתה דוברים במקרה שפה שלישית, כותבים ברמת שפת אם, רוסית, צרפתית, גרוזינית, ערבית, לא משנה מה. אם כן, אנחנו ניפגש ביום ראשון, ה-30.12 בשעה 7:30, אצלי בתל אביב. יהיה פיצות, טבעוניות, צמחוניות, יהיה בירות. אנחנו נפגשים בשביל לתרגם את הרעיון שערכנו עם קובי פרחי, סרן להקת אורפנלנד, ככה שנוכל להפיץ את זה לקהל ברחבי העולם ולקדם את פרויקט ונוס. לא צריך שום ידע טכני, זה ממש ככה לכתוב, כמו לכתוב בוורד, אני אהיה פה בשביל לעזור עם כל בעיה טכנית. אם זה מעניין אותך או אותך, אתם מוזמנים למלא את הטופס המצורף ולהגיע ביום ראשון.